נראה נקודה ששייכת לשלושת השבועות בין המצרים. ידוע שזה השלושה שבועות האלה זה ימי דין, ימים של קושי, ימים של דין. גם הרבה מאורעות קשים של עם ישראל קרו בשלושת השבועות האלה. אז זה כל כך חזק הדבר, עד שזה ירד לבחינה, הגיע לבחינה של הלכות. מי שנכנס אב ממעטים בשמחה, כתוב בגמרא בשולחן ערוך, אם לאדם יש דין עם גוי, שלא יעשה את הדין הזה מראש חודשיו. אז זה ימי דין. לעומת זה, מהבעל שם טוב, מתלמידי הבעל שם טוב, הרבה מהצדיקים הביאו את זה, שעל הימים האלה נאמר, כתוב במגילת איכה, שכתב ירמיהו הנביא, כתוב, כל רודפיה השיגו בין המצרים. זה הכוונה שכל אלה שרודפים את עם ישראל, יש להם, זה הימים שלהם, השלושה שבועות בין המצרים, זה כל רודפיה השיגו בין המצרים. מהבעל שם טוב ותלמידי הבעל שם טוב, הבני שכר ועוד, מביאים את היסוד הזה שדרשו את כל הפסוק הזה, כל רודפיה השיגו בין המצרים, דרשו אותו בדיוק הפוך. מה זה כל רודפיה? כל רודף י-ק, כל מי שרודף אחרי השכינה, ישיגו ו-ק בין המצרים. זאת אומרת שבימים האלה אפשר להגיע לדבקות ולבחינה התקרבות מאוד גדולה לקדוש ברוך הוא. וזה בדיוק הפוך מהפשט. הדרש בדיוק הפוך מהפשט. ומובא כדי ליישב את זה, שבחיצוניות, כלומר בהנהגה הפשוטה, כן, זה ימי דין, זה ימים של קושי. אבל מי שמחפש מאוד את הקדוש ברוך הוא בימים האלה, דווקא הימים שמאוד מסוגלים להתקרבות לקדוש ברוך הוא. אם אנחנו נתבונן, בעצם השורש של השלושה שבועות האלה בין המצרים, מאיפה זה התחיל? ולמה זה ימים של דין קשה? ולפי מה שהצדיקים אומרים, זה ימים של חסד גדול. זאת אומרת, יש פה איזשהו בחינת חיצוניות, דין, בחינת פנימיות, חסד גדול. מה השורש הזה ומאיפה זה התחיל? הבני שכר ועוד צדיקים מביאים שלמעשה, השלושה שבועות האלה זה, בשורש הרוחני שלהם, זה מהימים הגדולים ביותר בשנה. ולעתיד לבוא, מובא בכמה ספרים, דבר הזה, י' ז' בתמוז, ששם זה צום, זה יהיה יום טוב, 9 באב יהיה יום טוב, ושלושה שבועות זה יהיה חול המועד של שלושה שבועות, מיום טוב ליום טוב, בימים האלה. מה הסיבה שהימים האלה, יש בהם את הצד הזה ואת הצד הזה? אם נתבונן למעשה, בפשטות, למה תקנו, מה הסיבה שתקנו חכמים תענית בי' ז' בתמוז ובתשעה באב? תשעה באב זה ידוע, גם בית המקדש הראשון, גם בית המקדש השני היה בתשעה באב. גירוש ספרד, היום שבו, וזה לא היה דבר פשוט, זה יותר ממיליון איש, או בסדר גודל של מיליון איש, לקחו את התרמילים, עזבו את הבתים שלהם, למשפחות שלמות, ונזכור שספרד היה מרכז העולם היהודי 400-500 שנה לפני הגירוש של ספרד. אז זה היה תהליך מאוד לא פשוט העניין של גירוש ספרד. אז היום של הגירוש נקבע לתשעה באב. היום שפרצה השואה, מלחמת העולם השנייה, היה תשעה באב. אנחנו רואים שזה יום שמלווה את עם ישראל, היום הזה. י' ז' בתמוז נפרצו חומות ירושלים. בבית המקדש השני זה היה בי' ז' בתמוז, ועוד אסונות שקרו בי' ז' בתמוז. אז לכן קבעו, חז"ל קבעו לנו שתי תעניות. תענית של י' ז' בתמוז, תענית של תשעה באב, ואת השלושה שבועות שביניהם. האם אנחנו נתבונן, ידוע שעל פי התורה ובפרט על פנימיות התורה, לכל תאריך בשנה יש מהות, מהות שלמה. אז השנה, לפי התורה, לפי הפנימיות של התורה, זה מעשה כמו צינורות רוחניים שמשפיעים עלינו במשך כל השנה. כל יום יש לו את הצינור הרוחני המיוחד שלו. בפרט ימים טובים, שבתות ומועדים. מאיפה מתחיל להשתלשל בעצם הימים האלה? איפה אנחנו רואים את זה פעם ראשונה בעצם, העוצמה של הימים? אין לדין ואין לחסדים. אז נעשה, הדבר הראשון שזה מתחיל, י' ז' בתמוז, היה חטא העגל. חטא העגל, זה היה בי' ז' בתמוז, אז משה רבנו ירד מהר סיני, עם ישראל ציפה שמשה רבנו ירד בבוקר,
והיה העם כי בושש משה, הוא חיכה, זאת אומרת, הוא מלכתחילה, הוא היה צריך לרדת רק בחצות יום, עם ישראל טעה בחשבון שלו, הוא חושב שירדו בבוקר, על כן עשו את העגל. זה היה הסיבה בפשטות שעם ישראל נבל ועשו את העגל. עכשיו, העגל גרם, זה השורש של הדין של י' ז' בתמוז. חטא העגל זה למעשה, משם מתחיל הדין של י' ז' בתמוז. אבל בוא נתבונן, אם עם ישראל לא היה עושה את העגל, מה היה קורה אם עם ישראל לא היה עושה את העגל? למעשה באותו יום, משה רבנו, בחצות יום של י' ז' בתמוז, משה ירד מהר סיני. אם לא היה חטא העגל, מה היה קורה בעצם? משה רבנו היה נותן את הלוחות לעם ישראל. ואז עם ישראל היה מקבל את התורה שמשה רבנו למד, זה נקרא 40 יום הראשונים, כי היה פעמיים בעל הר סיני, זה היה התורה של 40 יום הראשונים, ומשה רבנו היה נותן, מלמד, מתחיל ללמד עם ישראל את התורה, למעשה זה היה יום של גאולה, י' ז' בתמוז זה היה יום של גאולה. אם לא היה חטא העגל ולא היה שבירת הלוחות, למעשה העולם היה מגיע לתיקון שלו. משה רבנו כבר קיבל, ב-40 יום הראשונים הוא קיבל את התורה שעתיד משיח צדקנו לגלות לנו. משה רבנו היה מתחיל ללמד את עם ישראל את התורה הזאת, ומשה היה מקבל בעצמו, כתוב בזוהר, היה מקבל את נשמת משיח בן דוד, הוא בעצמו היה משיח, והיה גואל את עם ישראל. מיד היינו נכנסים לארץ, לולכת העגל, מיד היינו נכנסים לארץ, בונים את בית המקדש, וכבר היינו 3,300 שנה בגאולה. זה י' ז' בתמוז. אנחנו רואים שבעצם הייעוד של היום הזה זה ייעוד, זה ייעוד גדול מאוד, זה יום של גאולה, יום של שלמות, להביא את העולם לשלמות. בגלל חטא העגל זה התהפך לדין קשה. פה אנחנו רואים, פעם ראשונה אנחנו רואים את הבחינה שבאמת היום הזה מיועד לגילוי אור רוחני, אור אלוקי מאוד גבוה, וזה אחד הסיבות שהסמך מם, היצרה, השתתח לאורך ולרוחב כדי למנוע את הקדושה הזאת שתרד לעולם ותתגלה, לכן זה התהפך לחטא ולדין קשה. זה י' ז' בתמוז. מה היה בתשעה באב? שנה אחת אחרי זה. תשעה באב זה היה שנה אחרי זה. עם ישראל היו כבר צריכים להיכנס לארץ ישראל. למעשה, זה כבר היה ערב הכניסה לארץ ישראל. עם ישראל היה במקום שנקרא קדש. המקום הזה נמצא בגבול של ארץ ישראל. מאוד קרוב לארץ ישראל. אם בודקים במפה איפה זה קדש, זה דרומית למצפה רימון. אם אנחנו דרומית למצפה רימון, יש, מי שיודע, יש שם מכתשים גדולים מאוד. זה אזור מאוד מדברי, יש שם מכתשים גדולים מאוד, מה שנקרא מכתש רימון, מכתש מאוד ידוע, המקום הזה. עם ישראל היה באזור הזה של מכתש רימון. זה עדיין נקרא מדבר סיני, זה עדיין לא נקרא ארץ ישראל, מצד קדושת ארץ ישראל. הגבול של ארץ ישראל זה נמצא בערך במצפה רימון. זאת אומרת, הם היו שלושה ימים, עם ישראל כבר היה אמור להיכנס לארץ ישראל, ועם משה רבנו, זה היה שנה אחרי חטא העגל, שיש בכל מחל על חטא העגל, כבר היו מיועדים להיכנס לארץ ישראל, ואם זה מה שהיה קורה, הם היו נכנסים לארץ ישראל, וכבר היה התיקון של העולם. זה היה פעם הזדמנות שנייה. לפני שנכנסו לארץ, מה עם ישראל בא למשה רבנו ויקש ממנו? שלח לנו אנשים אשר יתור לנו את הארץ. היה של המרגלים. המרגלים יצאו, התאריך שהם יצאו, זה היה בקף ת' בסיוון. זאת אומרת, אנחנו היום בקף ה', כבר בקף ה' בתמוז. זאת אומרת, עכשיו, תקופת תמוז, זה התקופה שהמרגלים היו בארץ. הם תארו את הארץ. כמה זמן הם תארו? קף ת' בסיוון יצאו, 40 יום, זה מסתיים בחטא באב. אם עושים את החשבון, חטא באב, הם חזרו בחזרה לעם ישראל. אילו המרגלים היו אומרים, ארץ טובה, אין מה לפחד, בוא ניכנס, הכל בסדר. מה היה בעצם קורה, למעשה? בתשעה באב, המרגלים הגיעו בחטא באב אחר הצהריים. צהריים אחר הצהריים, אנחנו לא יודעים את השעה המדויקת, הם הגיעו לעם ישראל. אילו המרגלים היו אומרים, הכל בסדר, בוא ניכנס, בתשעה באב עם ישראל היה מתארגן לכניסה לארץ ישראל, בי' באב היו מתחילים ללכת לארץ ישראל, היה שלושה ימים, י', י' א', י' ב', שלושה ימים היו הולכים. שלושה ימים היו הולכים לארץ ישראל,
ביוד ב' באב היו נכנסים לארץ, יוד ג' באב, יוד ד' באב היו מתארגנים באותה שנה, בטו באב, אותה שנה, משה היה בונה את בית המקדש והייתה גאולה שלמה. זאת אומרת שבעצם תשעה באב, תשעה באב היה היום שבעצם הוכרע, נכנסים לארץ או לא נכנסים לארץ. כל מה שהם היו צריכים לעשות זה, פשוט שהמרגלים היו באים צריכים להגיד, הכל בסדר, ניכנס לארץ, היו צריכים להתארגן. היה להם 24 שעות, אחרי צהריים של חטא באב, עד ביוד באב יש להם יותר, 36 שעות להתארגן, היו צריכים מה שהם היו צריכים לעשות. קודם כל הגיע הלילה, קשה להתארגן בלילה, צריך כל הלילה לעשות ריקודים. אנחנו נכנסים לארץ ישראל, מגיעה הגאולה השלמה, זה רק לרקוד אומן אומן ראש השנה, בחרבנו, הושיע את עמך, רק לעשות ריקודים ושמחות, ואז ביוד באב היו נכנסים לארץ ישראל, והייתה גאולה שלמה. בגלל חטא המרגלים, מה קרה באותו לילה, מה כתוב בפרשת דברים, ויפקו כל העדה בלילה הוא. במקום לרקוד, בכו. הפכו את השמחה, את הביטחון, את האמונה, הפכו את זה לפחדים, לחששות. נגזרה הגזרה של המרגלים, נדחתה כניסה לארץ ישראל להרבה מאות שנים. אם לא היה חטא המרגלים, היו נכנסים לארץ והייתה נקבעת הגאולה השלמה. כי זה היה עת רצון מאוד גדולה, עת רצון מאוד גדולה שיהיה כבר גאולה שלמה. יצא מכך, שיוד זין בתמוז היה צריך להיות יום של גאולה. משה רבנו ירד עם הלוחות, לא היה חטא העגל, היה נותן את הלוחות, היה הגאולה. היה חטא העגל, נדחה בשנה. הקדוש ברוך הוא סלח לעם ישראל, נדחה בשנה. שנה אחרי זה, בתשעה באב, היה צריך לקבל שאנחנו נכנסים לארץ, ותוך שישה ימים, זה רבי צדוק כותב, תוך שישה ימים, היה כבר משה בונה את בית המקדש בארץ ישראל. ולא היו מלחמות, לא היה שום דבר, גאולה שלמה. אנחנו רואים שגם י"ז בתמוז וגם תשעה באב זה ימים כל כך גבוהים, ימים של גאולה, ימים של גאולת עם ישראל. ובאמת, בגלל שהם ימים רוחניים כל כך גבוהים, הימים האלה, החסד, האור הגדול שהיה צריך להתגלות בימים האלה, התהפך להיות דין קשה. כי דרכו של היצר הרע הזה, שהוא רואה שיש זמן של גאולה, או את רצון גדולה מאוד לעם ישראל, הוא עושה את הכל כדי לבלבל את, הכל הוא עושה כדי לבלבל את עם ישראל. להפוך את זה, ואז ברגע שהוא מצליח להטעות אותנו, מצליח לבלבל אותנו, מה קורה? האור הגדול הזה, שהיה צריך לרדת, ולמעשה זה היה, צריכה להיות כבר גאולה, 3,000 שנה, זה יתהפך להיות דין קשה, עד שיבוא משיח צדקנו, וזה כתוב בכל הספרים, גם במגילת איכה, בספר ירמיהו כתוב, על תשעה באב, כתוב במגילת איכה, כתוב, קראו עליי מועד. מה זה קראו עליי מועד? קראו ליום הזה יום טוב. לתשעה באב זה יום טוב. זה עתיד להיות יום של זה, תשעה באב עתיד להיות יום טוב. זה, בעזרת השם, אני מאמין שהשנה כבר לא זה. כנראה שכבר לא נצטרך לשמור הלכות יום טוב, אולי בעזרת השם גם נקריף קורבנות, בבית המקדש. אולי יהיה עלייה לרגל כבר בתשעה באב. על כל פנים, התקופה הזאת, שלושת שבועות בין המצרים, זה ימים, זה הפנימיות שלהם, הם כל כך גבוהים ורוחניים, זה מצד שזה י' ז' בתמוז ותשעה באב, זה ימים של גאולה, בגלל החטא העגל וחטא המרגלים, זה יתהפך להיות ימים של דין קשה. זה העומק של הדברים שאמרנו קודם, שבפשט זה שלושה שבועות של דין. וכמו שאמרנו, זה מגיע עד לעניין של הלכה. הלכות, אנחנו לא שומעים מוזיקה, לא מראש חודש אב, לא מסתפרים וכן הלאה. אשכנזים גם, י"ז בתמוז, כל ההלכות שקשורות לימים האלה, זה ימים שאנחנו מתייחסים אליהם כימים של דין. אבל צריך לדעת כלל גדול מאוד. הימים, האור הרוחני הגדול של הימים האלה לא מתבטל. אין כזה דבר שאור של קדושה מתבטל, אלא מה יכול לקרות לו? הוא מתלבש בדין, אבל בפנימיות שלו זה ימי חסד. זה מה שהצדיקים כותבים, כל רודפי הישיגו בין המצרים, כל רודפי י"ק, הישיגו ו"ק, הימים האלה מסוגלים לגילוי שכינה ולדבקות מאוד גדולה
דווקא אם עושים את העבודה הנכונה, זאת אומרת, אם מסתכלים את ההתבוננות וזוכים לעשות את העבודה הנכונה של שלושת השבועות בין המצרים, דווקא הימים האלה מסוגלים מאוד לתשובה מאוד גדולה ולהגיע לנקודות מאוד עמוקות ופנימיות בקשר עם הקדוש ברוך הוא. אז הלכה למעשה, למסקנה של הדברים, מה שזה ימי דין זה בחיצוניות. חיצוניות זה לא שקר. זה בחינה מסוימת שאנחנו מתייחסים למציאות. אבל אם אנחנו זוכים להגיע, לגעת בנקודה הפנימית, אז הדין הקשה הזה מתגלה שהוא כולו חסדים גדולים. השאלה איך אנחנו ניגשים לנקודה הפנימית. איך אנחנו זוכים להיכנס מהמעטפת החיצונית, שזה דין, איך אנחנו זוכים להגיע בעצם לנקודה ולאור הפנימי. באופן כללי, צריך לדעת ש... כל החיים שלנו תמיד יש בחינה של חיצוניות ופנימיות. רבנו ארי כותב שכל הבריאה נברא על יסוד תמיד שנקרא חיצוניות ופנימיות. חיצוניות זה הדבר שאנחנו נפגשים איתו. זאת אומרת, כשאדם לא עושה שום פעולה, החי נפגש עם איזו מציאות מסוימת, ברגע שנפגש הוא נפגש עם החיצוניות של הדבר. איך מגיעים לפנימיות של הדבר? באופן כללי, ברגע שאדם ממליך את הקדוש ברוך הוא, יודע שיש בורא לעולם, יש מלך, יש מנהיג לעולם, הוא מתחיל להיכנס לתוך הפנימיות. הכניסה לתוך הפנימיות זה על ידי שאדם נכנס לנקודה של האמונה. וככל שזוכים יותר להמליך את הקדוש ברוך הוא, ככה אדם זוכה להיכנס בעצם מהחיצוניות לפנימיות, לכן כל ההנהגה של האדם משתנית. למשל, דוגמה, ניתן דוגמה לעניין של חיצוניות ופנימיות. עכשיו יש הרבה מאורעות, כל העולם מלא מאורעות. ארץ ישראל, כן מלחמות, לא מלחמות, לא, כבר אי אפשר להגיד לא מלחמות, כבר זה צריך רק באיזה כמות, באיזה היקף, אבל יש הרבה מאורעות שקורים. עכשיו, מי שיוצא לו לשמוע קצת תקשורת, לא שיש איזה עניין. אני רק אומר, מי ששמע, כמה, איזה חוכמות, איזה אנשים חכמים ומשכילים, גם מילים מאוד יפות. לא יודע, אני שמעתי שהשפה שלהם קצת התקלקלה, אבל בדרך כלל הם מדברים עם מילים יפות, מנתחים את כל המאורות, למה זה קורה ואיך זה קורה ומה עתיד להיות ומה היה ומה הכוחות המניעים של זה. כל זה, זה נקרא חיצוניות, זה ההסתכלות החיצונית. מה זה הפנימיות? מה זה להיכנס פנימה? לדעת, נכון, יש מאורות, יש הרבה מאורות, אבל ברגע שאדם זוכר, יש בעל הבית, יש בעל הבית לעולם. עכשיו, יש טעויות של אלה וטעויות ורישות של אלה ותככים של כל זה. הכל זה נכון, בחיצוניות זה הכל נכון, אבל בפנימיות אין עוד מלבדו. אז ככל שאדם זוכר לראות יותר בעצם את מלכות השם, אז האדם זוכר לראות, הוא מקבל בעצם, אז הוא מתחבר עם הפנימיות של ההנהגה. זה חיצוניות של ההנהגה, פנימיות של ההנהגה. אם אדם מסתכל על המאורעות של החיים מצד, מה, הנה, זה מה שקורה, זה מה שאני מסתכל, אז הוא נשאר בחיצוניות. אז יש לו הנהגה שלמה שנקראת הנהגת חיצוניות. אבל אם אדם זוכה להסתכל בפנימיות ולהמליך את הקדוש ברוך הוא בתוך המאורעות, הוא מתחבר עם ההנהגה הפנימית של הכל. ואז זה משתנה לגמרי. כמו שאנחנו רואים בשלושת השבועות, אם אנחנו מסתכלים על החיצוניות, מה קורה עכשיו בעולם, מה זה הימים האלה, אז אנחנו בהנהגה החיצונית, ימי דין. אם אדם רודף יודקי, יודקי זה האמונה השלמה, זה להמליך את הקדוש ברוך הוא, אדם מתחבר עם ההנהגה הפנימית של הדברים, ואז הוא רואה שהימים האלה זה ימים של חסד גדול מאוד. אדרבה, זה ימים מאוד, שיכולים להיות מאוד גדולים לעם ישראל, הימים האלה. זה דוגמה, נתנו קצת דוגמה לעניין של החיצוניות ופנימיות. באופן כללי אמרנו שהכניסה לפנימיות, זה על ידי שאדם זוכה להמליך את הקדוש ברוך הוא. אבל אנחנו יודעים שלהמליך את הקדוש ברוך הוא זה סולם מוצב ארצה וראשו בשמיים. יש אין סוף מדרגות ובחינות בדבר הזה. אדם, גם בנקודת האמונה, צריך לדעת שנקודת האמונה זה אין סוף מדרגות ושלבים יש בזה. מה עם המדרגות והשלבים שיש בנקודה הזאת, בעניין של האמונה? יש אמונה שכלית ויש אמונה שמשיבים אותה אל הלב. האמונה השכלית, אדם יכול מצד שכלו, ברור השם, זה גם דבר גדול, בדור שלנו בפרט, שאדם יודע, הוא לומד תורה, הוא חכם, הוא מבין, יש בעל הבית לעולם, בורא לעולם, זה ודאי שזה דבר גדול, אבל זה נקרא עדיין אמונה בבחינת חיצוניות. אנחנו לא אומרים את זה בלשון גנאי, זה המדרגה, זה מדרגה של אמונה, אבל זה מדרגה של אמונה בבחינת חיצוניות. אבל הפנימיות של האמונה זה, שאדם זוכה,
לחיות בלב ולהעיר, וידעת היום והשיבות על לבבך, כי השם האלוקים. כמו שדוגמה שהרבה פעמים הזכרנו, זה אדם אומר, אין, הוא בעל הכוחות כולם. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אלוקינו בעל הכוחות כולם. שעה שתיים בלילה, שתי דוברמנים, עכשיו באים אלינו, אנחנו לבד בסמטה חשוכה, שתי דוברמנים רצים, האם אז האדם יכול להגיד, אין לו דלבדו, הוא בעל הכוחות כולם? אני לא מפחד בכלבים, כי זה הכל השם. אדם יכול להגיד את הדבר הזה? מי שיכול להווה, אשרב אשרב חלקו. פה אנחנו רואים סולם של אמונה. לפני הרבה זמן הזכרנו שאתמול מישהו שאל אותי, אמר לי, תראה, יש בכלל מדרגה ומציאות שאדם יראה שתי דוברמנים רצים אליו בשתיים בלילה, והוא יראה את מלכות השם לגמרי, הוא לא יפחד מהם בכלל. יכול אותו, אולי אתה רואה פחד השם, אבל מהם הוא בכלל לא יראה אותם. יש בכלל כזאת מדרגה? הרי אנחנו בפשטות לא היינו אומרים שמה ישראל, אם היינו רואים שתי כלבים. היינו שותקים מפחד, וגם וידוי לא היינו עושים, לא היינו יכולים לעשות אם היינו במצב כזה. השאלה היא, האם יש מדרגה כזאת? יש כזה מדרגה שאדם יכול לראות שתי דוברמנים ושתיים בלילה רצים אליו, והוא ביישוב הדעת, מסתכל על זה בשלוות הנפש, בורא עולם, אני יודע שאתה בעל הבית, אין להם שום רשות. יש כזה, יש בכלל מדרגה כזאת? יש, אצל רבי חיים בן עטר, באו לו עריות ופקו לו את הרגליים. אבל אתה טוב. כזאת נראה לי אין לו מה לעשות, והוא שיש לך השם. מה? הוא חייב לסמוך על השם. לא, אבל הנקודה היא, לא, הכוונה, שלא יהיה בהיסטריה, שיהיה ביישוב הדעת. כמו שאומר, מבחינת האמונה השלמה, מה בין הראיות לחתולים? הוא מפעיל את הראיות, הוא מפעיל את החתולים. זה דבר. אז הזכרנו, לפני הרבה זמן הזכרנו, יש מעשה, כתוב בגמרא, במסכת מועד קטן, אחד התנאים, רבי שמעון בן חלפתא, הלך לטייל על גדות הירדן. פתאום הגיעו שתי אריות רעבים. הגמרא אומרת שהם כמה ימים לא אכלו, לא מצאו אוכל. עכשיו, בואו ננסה להבין את תורת הנפש של האריות, עכשיו שאחרי כמה ימים שהם רעבים, הם רואים בן אדם. מה עובר להם בזה? הם אומרים מזמור לתודה לבורא עולם, שזימנת לנו סעודה כזאת טובה. מה אריות זה? עכשיו, מה רבי שמעון בן חלפתא הרגיש באותו רגע? מה הרגיש? הגמרא אומרת, היה לו קושייה גדולה. מה, איזה קושייה גדולה? מה ראה, כתוב בפסוק, הכפירים שואגים לטרף ואתה נותן להם את אוכלם ביתו. איך הזנחת אותו? תראה איזה מסכנים. הראיות האלה, מה? רעבים, מסכנים. הוא לא הבין איך הקדוש ברוך הוא לא זימן להם עד עכשיו אוכל. הוא ריחם על הראיות האלה. רבי שמעון בן חלפתא, היה לו קושייה על הקדוש ברוך הוא, על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. אומרת, מספר את הגמרא, אז הוא התפלל, הוא אמר לקדוש ברוך הוא, איך אתה לא דואג להם? ירדו שתי חתיכות בשר משמיים. אומרת הגמרא, שהחתיכות בשר האלה כל כך היו טובות ואיכותיות, שהאריות אכלו חתיכה אחת, הספיק להם, הם לא סתם מתנפלים על בן אדם, אם הם לא רעבים, הם לא צריך, הסתובבו, הלכו, השאירו לו גם חתיכה. עכשיו, לא רק שהם עזבו אותו, גם השאירו לו עוד חתיכת בשר. הגמרא אומרת שרבי שמעון בן חלפתא לא ידע אם זה כשר או לא. הוא לקח את החתיכת בשר, הלך לחכמים בישיבה, ושאל אותם אם זה כשר. אז על זה הם אמרו לו, אין דבר טמא יורד מן השמיים. זה ירד בתפילות שלך, אתה יכול לאכול את זה, זה כשר. אז אנחנו רואים, מהמעשה הזה אנחנו רואים שיש מדרגה כזאת. יש מדרגה שאדם באמת לא מפחד ממציאות כזאת. למה כל זה אמרנו? כל זה למעשה מדרגות, זה סולם מוצב ארצה, שור בשמיים של מדרגות של אמונה. וההבחנה, אם אנחנו מתבוננים בזה, ההבחנה בזה זה כמה אדם זכה להשיב את האמונה ללב. זה הנקודה. ככל שאדם זוכה יותר להשיב את האמונה ללב, כל ההתמודדות שלו עם המציאות היא ממקום אחר לגמרי. זה נקרא שנכנס להנהגה הפנימית, הוא ממליך את הקדוש ברוך הוא בלב. אין ספק שלא ישמע, ודאי שגם להמליך את הקדוש ברוך הוא במחשבה, בשכל, זה גם דבר גדול, בפרט עכשיו. אבל כמובן שהעבודה שלנו זה, וידעת היום והשיבות אל לבבך, כל פעם עוד שלב, ועוד שלב להשיב את זה לתוכנו את הנקודה הזאת. ואז, למעשה, כל ההתמודדות של האדם עם המאורעות החיצוניים היא אחרת לגמרי. כשאין אמונה בלב, ואדם שומע על כל מיני מאורעות שקורים, מה קורה לו? מה שקורה עכשיו. עכשיו מה שקורה, כולם בחרדות.
כל העולם זה. שמעתי שאין מספיק כבר תרופות הרגעה. התחילו לייבא עוד כל מיני סוגים של תרופות הרגעה. כולם חייבים לקחת זה, משהו שיטשטש להם את המחשבה. מסכנים. כי ברגע שאדם נמצא בהנהגה חיצונית, הוא נבעל מהמאורעות. אבל אם אדם זוכה להתחבר בליבו עם ההנהגה הפנימית, אז מה הוא רואה? הוא רואה, בורא עולם, מה הולך פה? איזה מהלך? ואם זה בורא עולם, אז כל מה שהשם עושה, הכל לטובה. אז הוא מנהיג אותנו לקראת הגאולה. אנחנו אדרבה, נתפלל שזה יהיה ברחמים וחסדים. אבל הכל זה בעצם, האדם בלב מתחבר עם מקום אחר לגמרי. כשאדם מחובר עם ההנהגה החיצונית, אז האדם מחובר עם דין, הדין מתבטא ומתגלה בלב שלנו. אז האדם בכעסים, אדם בחרדות, אדם נכנס ממש צער גדול מה שקורה עכשיו. הצער הגדול זה עיקר הצער, זה מה שקורה בלבבות של אנשים, נכנסים לכל כך הרבה חרדות. אבל אם אדם מחובר עם ההנהגה הפנימית, אז אדם מקבל את זה ביישוב הדעת, בשלוות הנפש, אדרבה. אז אדם מתעורר ברחמים, מסכנים. על מה אנחנו צריכים להתפלל? על אלה שנכנסים, אלה שלא, אין להם אמונה. המסכנים הכי גדולים זה מי שאין לו אמונה בתקופה כזאת. לא מבינים. בשלטונות נראה כל יום קם איזה משוגע אחר עם איזה שיגעון אחר שאף אחד לא מבין כבר מאיפה בכלל זה. נוחת להם הדברים האלה. והפכו ממש טוב לרע, רע לטוב. הכל מתהפך. אף אחד לא מבין מה הולך פה. אם אדם יש לו אמונה, הוא מחובר עם ההנהגה הפנימית, הוא רואה את החסדים של הקדוש ברוך הוא. הוא מבין איך שבורא עולם מנהיג את הכל לטובה. אם אדם נשאר בחיצוניות, אז אדם בחרדות, בפחדים. אז הבחינה הזאת של להתחבר עם הפנימיות, זה כמה שאנחנו זוכרים להמליך את הקדוש ברוך הוא בבחינת להשיב את האמונה ללב. להרגיש בלב את מציאות הבורא. ולכן היום רואים היום, אני אגיד סברה, שמעתי את זה גם, אבל קצת עדיין אני לא יכול להביא ראיות, אבל נראה שעכשיו הקדוש ברוך הוא מברר את האמונה בעם ישראל, וכשהוא מברר את האמונה, עוד מעט נראה את זה יותר, הוא מציף את הכל החוצה, ואז מי שמחובר עם החיצוניות, הוא עכשיו מקבל, הוא רואה סרטים, עכשיו זה ההפקות הכי גדולות של הסמך מהם בכל הדורות, הוא מפיק סרטים של אימה, סרטי אימה, יש כזה מושג בקולנוע, סרטי אימה, הוא מפיק עכשיו סרטי אימה, אדם יחס זה, אבל כשכל שאדם מחובר לפנימיות, הוא בכלל לא רואה סרטי אימה, הוא מבין שיש פה עכשיו הנהגה, בורא עולם מוליך מהלך, אז הוא מתחבר רגשית, והלב שלו מתחבר בכלל עם זה, אז זה החילוק בין החיצוניות לפנימיות. בשלושת השבועות האלה, זה ימים שמאוד מאוד מסוגלים לחבר את החיצוניות עם הפנימיות. זה המהות של הימים האלה. לכן, אמרנו, בחיצוניות זה ימי דין, ובפנימיות זה ימי חסד הכי גדולים. לכן הזמן הזה הוא מאוד מסוגל, מאוד מאוד מסוגל. השלושה שבועות האלה זה להיכנס מהחיצוניות אל הפנימיות. עכשיו, באופן כללי, זה ימים ש... הקדוש ברוך הוא מוריד לעולם סייעתא דשמיא גדולה להשיב אל הלב ולראות את המלכות שלו ולהתחבר בפנימיות עם המלכות שלו. מה העבודה שאנחנו צריכים לעשות? איזה עבודה אנחנו צריכים כדי לזכות לבחינה הזאת? באופן כללי, תמיד, מה הסיבה שאנחנו לא זוכים מיד לראות את הפנימיות? למה אנחנו קודם כל נתקלים בחיצוניות? עכשיו כל אחד אדם בפני עצמו. קודם כל נפגש עם החיצוניות, מתמודד עם החיצוניות. ובאמת, כמה קשה להיכנס להנהגה הפנימית. להגנה הפנימית, להעיר את האמונה בלב. אנחנו רואים שזה קשה. מה הסיבה שזה קשה? למה זה כל כך קשה הדבר הזה? כמה שאנחנו מדברים, ברגע ש... ברגע שיש ניסיון לאדם, אפילו שאדם מתפלא, מתבודד, ואדם משתדל, ברגע שיש ניסיון, אנחנו רואים איזה קושי גדול יש לנו להתחבר באמת עם הפנימיות. מה הסיבה? מה הסיבה בעצם שכל כך קשה לנו להתחבר עם הפנימיות? הרמח"ל, בכמה מקומות הוא כותב, הרמח"ל, זה לא רק הרמח"ל, מציינים אותו, כי ראיתי אותו, הוא כותב את זה בצורה מאוד ברורה ובהירה לאחרונה, אבל זה, הרבה ספרים כותבים את זה. למעשה, הקושי, המסך בין החיצוניות לפנימיות, אבונותינו גרמו לנו. זאת, האבונות של כל אדם,
והעוונות של האדם זה לאו דווקא מהגלגול הזה, זה גם משורש לשמתו, מחטא אדם הראשון, מגלגולים שעברנו. ככל שיש יותר עוונות לאדם שהוא צריך לעשות עליהם תשובה ולתקן אותם, אז בעצם יורד יותר המסך. המעבר מהחיצוניות לפנימיות הוא יותר קשה. ויש מסך מטר אחד של קיר אבנים, ויש קילומטר של בטון, ובדור שלנו כבר יש כבר מאות קילומטרים של קירות פלדה. זה כל כך קשה להיכנס. אבל באמת, יש הרבה סייעתא דשמיא לדור שלנו. יש הרבה סיוע לדור שלנו. לכן צריך לדעת, הלכה למעשה, העבודה, להיכנס מההנהגה החיצונית אל ההנהגה הפנימית, זה העבודה של התשובה. העבודה של התשובה, זה בעצם, ככל שאדם זוכה לעשות תשובה יותר בפנימיות ליבו, יותר תשובה יותר בפנימיות ליבו, ככל שאדם זוכה לעשות תשובה יותר בפנימיות ליבו, אז ככה אדם זוכה להיכנס בעצם כפי התשובה, ככה אדם מתחבר עם הפנימיות. התשובה למעשה, בוודאי שכל דבר שאנחנו עושים אנחנו מתחברים עם הפנימיות. אדם מתפלל, אדם לומד תורה, אדם מקיים מצוות, אדם מניח תפילין, אדם שלום, כל דבר מחבר אותנו עם פנימיות. אבל מה שבוקע את הקירות, את המחסומים, המסכים האלה, בעיקר זה הכי חזק, זה הנקודה של התשובה. כשאדם עושה תשובה, התשובה שאנחנו רואים שעושה תשובה, זה לאו דווקא תשובה שהוא משנה את מעשיו. למשל, אדם לא שמר שבת, הוא שומר שבת. אדם לא הניח תפילין, הוא מניח תפילין. ודאי שזה גם דבר גדול מאוד. ודאי שזה דבר גדול מאוד. אבל כדי להיכנס להנהגה הפנימית, זאת אומרת להאיר את האמונה ואת המלכות בלב, צריך גם להגיע לתשובה פנימית. מה זה התשובה הפנימית? התשובה הפנימית זה, בעיקר זה שאדם לומד להכיר את נגעי לבבו. יש נגעים בלב. מה זה הנגעים בלב? הנגעים בלב זה מידות ותאוות מיותרות של העולם הזה, שיש בכל אחד מאיתנו. בכל אחד מאיתנו יש, ברוך השם, בדור שלנו, הקדוש ברוך הוא נתן לנו מתנות נפלאות, הרבה נגעים בלב. יש לנו הרבה מאוד נגעים בלב. זה מתחילת הבריאה, זה מיועד לזה. זה כתוב שזה התיקון שלנו, שאין לנו הרבה. רק כשאנחנו זוכים ללכת בדרכי התשובה, אז הקדוש ברוך הוא, כמה שהקדוש ברוך הוא נתן ליצר כוח להכשיל אותנו, וכתוב בספרים הקדושים, זוהר ורבנו ארי ועוד ספרים, שזה כבר מחטא אדם הראשון, מה שקורה בתוכנו, ואפילו לפני, הבן ישחי כותב אפילו לפני חטא אדם הראשון, זה אפילו מסוד שבירת הכלים. הנקודה שלנו זה איך אנחנו זוכים לעשות תשובה ולפעול בצורה נכונה עם הנגעים שיש לנו בלב. מהי הדרך הנכונה בבחינה הזאת? למעשה, הרבה פעמים הזכרנו את זה בכל מיני בחינות. הנקודה היא שקודם כל צריך לדעת, מאוד מאוד חשוב, נקודה מאוד מאוד חשובה, זה נקודת האמת. מה זה נקודת האמת? אדם קודם כל לומד להכיר מה שיש בליבו. קודם כל האדם צריך להכיר את זה, לא להיבהל מזה, לא לפחד. ואם אתה תגלה שאתה הכי גרוע בדור, כנראה שיש לך נשמה כזאת קדושה שיוריד אותך למקום הכי נמוך בדור. זאת אומרת, לא להיבהל ממה שאנחנו יכולים לפגוש או להכיר פתאום בעצמנו. למשל, אדם יכול לראות במידת הכעס, בסדר, אז הוא התקרב לברסלב, ברוך השם, דבר גדול, למד תורה ו', אז הוא לא מרביץ לאנשים. בעבר הוא היה יורה, עכשיו הוא כבר זה. בהתחלה הוא הפסיק לראות, רק הרביץ, אחר כך הפסיק להרביץ, רק עבר לכללות, עכשיו הוא כבר לא מקלל, אבל בלב, ועכשיו הוא כבר לא בלב. זה. אז יש בחינה כאובה לתיקון את הכעס הפנימי. הנגעים שלו זה דוגמה, זה כעס פנימי. היה אמר למישהו שהוא באמת היה קצת בעייתי. לא מדויק. הוא לא היה קצת בעייתי, הוא היה הרבה בעייתי. הוא סיפר לו, הוא ירה באנשים. היה כל מיני סיטואציות ש... אני לא יודע מה, הם חשבו שהם בסרט מראה ופרוע, הם ירו אחד בשני. ברוך השם, זכה לחזור בתשובה, זכה להתקרב לרבנו, זכה להתקרב לרב. יום אחד, הוא התחיל להתבודד. יום אחד הוא אמר לי, אתה יודע, העולם התחתון, אתה יודע מה הבעיה שלו? אמרתי לו, מה הבעיה שלו? שהם לא יודעים מה זה שהיה התבודדות ולא יקרבו לברסלב.
אמרתי לו, מה הקשר? הוא אומר, הטעות של העולם התחתון שהם לא ברסלברים, לא מתבודדים. אמרתי לו, מה הכוונה? הוא אומר, אתה יודע, אני יושב עכשיו, אני עושה כל יום שעה התבודדות. אתה יודע, יש לי כעסים, הקפדות על אנשים, מהעבר, מההווה. הוא אומר, אתה יודע מה אני עושה בהתבודדות? אני 13 שיטות חיסול, אני יורד לי במחשבה בהתבודדות. אני אומר, אני מרגיש קצת תפילה על זה, גמרתי אותם. הוא אומר, אין חיסול יותר נקי מזה. הוא אומר, החיסול הכי נקי זה שאדם זוכה לעשות התבודדות על החיסולים שלו. הוא אומר, אתה יכול לשבת בהתבודדות, לחשוב על כל האנשים שאתה מקפיד עליהם, להתחיל להתפלל על זה שזה. הוא אומר, בתפילות מתקבלות, התפילות פועלות. הוא אומר, אז דיברנו על זה, ברור השם שהוא אמר לי את זה בבדיחותה. אז כשדיברנו על זה, יש עניין, זה דוגמה, לתקן גם את הכעס, שלא יהיה שום כעס בלב, שום הקפדה בלב. באמת איזה מדרגה זאת היא, שלא יהיה שום כעס ושום שום הקפדה בלב, זה כמעט אפשר להבין את זה. וזה מעניין, כשרבנו היה בארץ, אז כל מי שהכיר את רבנו והתלמידים של רבנו, החסידים, ידעו שהוא השיג השגות מאוד גדולות בארץ. זה היה, כולם הבינו את זה, הרגישו את זה, הבינו את זה. אז ששאלו את רבנו, מה השגת בארץ? רבנו כמובן רובה דרובה הסתיר. אבל אחד הדברים זה בשיחות הרן. אז רבנו אמר שהוא השיג מידת ערך אפיים. ערך אפיים זה אריך אנפין, זה שורש עולם האצילות. אז רבנו התכוון שהוא השיג מדרגות מאוד גבוהות. אז כדי להסביר מה זה ערך אפיים, מה זה נקרא להשיג ערך אפיים, אז רבנו אמר בלשון הזאת, זה בשיחות הרן, רבנו אמר ככה, אפילו יעשה לי האדם כל הרעות שבעולם, לא אקפיד עליו אפילו לא כחוט השערה. זה נקרא להידבק לגמרי בקדושה. זה תיקון עמידת הכעס במקום כל כך עמוק, כל כך פנימי, והדבר הזה. עכשיו, אם אנחנו נתבונן, אדם עושה עכשיו קצת התבודדות, קצת חשבון הנפש, ויחשוב, לא יחשוב שאדם יעשה לו כל הרעות שבעולם, כי אם אדם רק יעלה בדמיונו שמישהו עושה לו את כל הרעות שבעולם, הוא רץ מההתבודדות ישר לזה, לחפש כלי נשק, איך הורגים אותו, רק מהמחשבות. אדם יחשוב קצת, אדם קצת ביזה אותו, צייר אותו במשהו, ועכשיו, במצב כזה, לחשוב שאין לי שום הקפדה עליו, אני אשלם איתו לגמרי, לגמרי בלב. אנחנו נראה שכמעט זה, כמעט בלתי מצויותי כזה, בחינה. אז זה לזהות, להכיר את קודם כל להכיר את המידות הלא טובות שיש לנו, את התאוות המיותרות שיש לנו בלב, ולאט לאט להכיר יותר ויותר את עומק הדבר, להכיר את העומק של, את העומק שלהם. אי אפשר בבת אחת, כי אחרת רבנו אומר, הנשמה תצא מהגוף, אם היא תדע עד כמה, אז הנשמה לא תוכל להישאר בגוף. אדם יכול למות מזה, שהוא יכיר עד כמה זה עמוק אצלו. אני חושב שסיפרתי את זה, לפני שבועיים אמר לי, ידיד טוב שלי, הרב מלכה מירושלים, הוא סיפר לי, שלפני שנים היה לו שיחה עם הרב, אז הרב אמר לו, כשאדם מתקרב לצדיק האמת, הצדיק האמת מתחיל להראות לאדם איפה הוא אוחז באמת, במידות, תאוות, זה גם תורה בלקוטי מוהר"ן, סמך זין, חלק שני. אז הרב אמר לו שאדם מתקרב, אז זה מתחיל להראות לו. אומר, ואחרי שאדם לומד לראות ולהכיר את עצמו, אז הרב אמר לו ככה, זה החידוש. הרב אמר לו, וזה רק קצה הקרחון. עוד מה שיש, עוד מה שיש. אז הבחינה הזאת, זה למעשה, זה נקרא התשובה הפנימית. מהי התשובה הפנימית? לעשות תשובה על נגעי לבבנו. זה מידות לא טובות, וזה תאוות של העולם הזה. אז קודם כל צריך, פה זה מאוד חשוב לדעת מהו הדרך הנכונה ומה המהלך. מדוע? כי אדם יכול לטעות בזה מאוד, וכל טעות, היצרה יודע איך לעבוד עם הטעויות האלה, ויכול לבלבל את האדם מאוד כשאדם הולך בדרך הזאת. ובדרך של אדם שלנו, היצרה מאוד יכול לבלבל אותו. אחד הסכנות הראשונות של היצרה זה שהיצרה בא ו... מעצים אצל האדם את הדברים בתחושות קשות, ואדם אחרי, אם אדם אין לו הדרכה נכונה, זאת אומרת הוא לא מקושר לצדיק, כי הצדיק מדריך אותנו, אם אין לנו הדרכה נכונה, אחרי 4 ימים של התבודדות כזאת, של תשובה פנימית, אדם רץ מההתבודדות ישר לפסיכיאטר לקבל תרופות הרגעה. הוא לא יכול לעמוד מהדיכאונות שעוברים עליו, רק שהוא מתחיל את זה. אז קודם כל צריך לדעת, שמה שיש בתוכנו, הלא טוב, המידות הלא טובות, כל מה שיש בתוכנו, זה אמר לי לפני 35 שנה, אדמור מפוריסוב, מאיפה זה בא? איך זה הגיע אלינו? ככה אמר לי, בורא עולם נתן לנו את זה במתנות טובות.
זה מתנות טובות. למה זה? מתנות של הקדוש ברוך הוא בסדר, זה אני מקבל. למה טובות? מה טוב בהן? כי על ידי העבודה כנגדם, אדם יכול להתעלות להיות למעלה ממלאך. זה מה שהוא אמר לי. אמר לי, מלאכים אין להם את העבודה הזאת. לבני אדם יש את העבודה הזאת. אז צריך לדעת, קודם כל, מה שאני זהה בתוכי, בורא עולם רצה שזה יהיה בתוכי. אז אם הוא רצה, אז מה אני יכול לעשות? הוא אמר, אני נותן לך עכשיו את המתנות האלה, כדי שאתה תבוא לעולם הזה ותתקן אותם. השליחות שלך זה לא לבוא לעולם שלא יהיה לך את זה. השליחות שלך זה שתבוא לעולם ויהיה לך את זה, רק תעבוד ותתקן אותם. אל תתבטל מלתקן אותם. אבל אין טענה ותביעה. הלשון שהאדמו"ר מפורסוב אמר לי, אין לקדוש ברוך הוא שום טענה, ולא מתעורר כנגד האדם שום מידת הדין, אפילו יהיה לאדם את המידות הכי רעות בדור והתאוות הכי גדולות בתור. זה לא מעורר את מידת הדין על האדם. מה מעורר את מידת הדין? שאדם לא מנסה לתקן אותם. אבל אם אדם מנסה לתקן אותם, הוא אמר, זה לא מעורר את מידת הדין. אז הדבר הראשון צריך לדעת, היסוד הראשון בתשובה, במהלך של התשובה הפנימית, זה קודם כל שאדם יהיה אמיתי עם עצמו. לא יפחד לגלות בעצמו אפילו את הדברים, יהיה מה שלא יהיה. לא יפחד, כן, זה אני. כן. יש לי, אני מאוד מאוד אוהב כבוד, מאוד אוהב שאנשים זה מכירים את רום מעלתי ויודעים להתבטל בצורה לחולה, ואני גם אוהב, אני מאוד אוהב ממון, מאוד אוהב אוכל טוב, תאוות של העולם הזה, כן, כל זה קיים בתוכי, זה, כל זה, כל הדברים האלה קיימים בתוכי. אז השלב הראשון של התשובה זה קודם כל הנקודה של להכיר בדבר. להכיר בזה, להיות אמיתי ולא לפחד ולא להיכנס לדיכאון. גם אם בעתיד הקדוש ברוך הוא מחר, אולי מחר נזכה בהתבודדות שיראו לנו שאנחנו הכי גרועים בדור, בסדר, ברור עולם, זה אני, כן? גם אותי בראת, אתה בראת אותי, אתה המלך שלי, בראת אותי עם המידות האלה, אני עובד אותך עם המידות האלה, אני אעשה כל מה שיכולתי לתקן את זה. זה יסוד ראשון בדבר הזה, כי חשוב מאוד. למה אנחנו מדגישים את זה? כי יצרה יש לו תורות. הרבה פעמים אמרנו לא לקרוא את ליקוטי סמך מהם. אני באבונותיי הייתי תלמיד מאוד מחובר איתו, למדתי את כל הליקוטי סמך מהם, חשבתי שזה ליקוטי מוהר"ן, התבלבלתי. אז למדתי את כל הליקוטי סמך מהם. הרבה תורות שם הוא נוגע בנקודה הזאת על ההכרח ועל החיוב ועל ההיגיון הגדול שאדם יהיה בדיכאון תמיד. יש כזה בחינה כזאת, תורות בליקוטי סמך מהם. ואחד התורות שהוא נאחז בהם, שאדם רואה איפה הוא אוחז, אז הוא אומר פה, לא להיות בדיכאון זה רשעות. אם אתה לא בדיכאון ועצרות זה רשעות. זה השקר שלו. זה ההנחה שהיה מכל חיית השדה, הבחינה הזאת. אז זה נקודה ראשונה, זה להכיר את האמת. אחרי שאדם לומד, כמובן זה לאט לאט, לומד לזהות, ודאי שאדם צריך לעשות הלכה למעשה השתדלות, את ההשתדלות, להתרחק, להרחיק מתוכו את המידות הלא טובות, את התאוות של העולם הזה. זה לא דבר קל, זה לא דבר קל, אבל בסדר, אנחנו עושים את שלנו. אם למשל אדם יש מידת כעס, והוא מאוד מקפיד, מאוד קפדן, בסדר, אני מתחיל לעבוד, לחפש עצות. איך אני מתגבר על מדבר, איך אני מתגבר על ההקפדה. אני מאוד אוהב שכולם יודעים שאני הכי מוצלח בכל גוש דן, איך אני עובד על זה שאני יפסיק לחפש את הנקודה הזאת. והוא רושם, יש עצות. יש כל מיני עצות. אחד, למשל, על כעס והקפדה. אחד העצות זה להשתדל מאוד. איך שאדם מרגיש שמזהה בתוכו את הדמים, האש של הדמים מתחיל לעלות, שאדם יקבל לעצמו, עד שזה לא יורד אני שותק. אני לא מדבר. לא, לא, לא לדבר שום מילה עד שזה לא עובר הדבר הזה. למה? למה זה חשוב? כי הדיבור זה מבחינת מלבה את האש הפנימית. זה כמו חומר דלק לכעס. הדיבור זה חומר... ואדם אומר, הרבה פעמים אני שומע את זה בבעיות של שלום בית. הבעל אומר לי, אני רק אגיד משפט אחד. אני חייב להגיד פה משפט אחד. פה זה... לא להגיד את המשפט הזה, זה פשוט יהיה... שיא היא האמת של העולם. משפט אחד אני חייב פה, אבל אני מקבל עצמו, אני לא אגיד אותו משפט אחד. עכשיו, מה הטעות פה? אתה לא יודע שתגיד את המשפט הזה, הוספת למדורה כל כך הרבה אש, עכשיו על האש הזאת שהתווספה, אתה עכשיו צריך עוד 500 משפטים להגיד, כדי קצת להרגיע את האש הזאת שמתפרצת. כי הדיבור מלבה את הכעס. לכן צריך להיזהר מאוד,
צריך מאוד לדבר, לדיבור יש כוח גדול, זה פועל מיד על, על הנפש שלנו, מאוד מלבה. לכן, אדם מזהה בתוכו שיש לו הקפדות, יש לו כעסים, קודם כל, אחד העצות הראשונות זה תשתוק. תעשה, יש משחק של ילדים, איך זה נקרא? דום שתיקה. אז יש דום ויש שתיקה, לפעמים מחלקים את זה. לא זה. דום שתיקה זה לעמוד, לא לזוז ולשתוק. אז בסדר, אתה יכול לזוז, זה לא לעשות דום, רק תעשה שתיקה. לא, לא, לא לדבר בשעה שאדם כועס. צריך לדעת כלל גדול. גם, הדבר הראשון הוא מלבט הכעס. דבר שני גם, כל מה שהוא יגיד, הוא ירגיש שזה הדבר הכי חכמים, הכי נכונים, הכי מדויקים בעולם, והכל דמיונות. כי ברגע שאדם מדבר מתוך כעס, זה הכל דמיונות. זה, זה צריך לדעת, כלל גדול. אז זה, נתנו דוגמה, למשל, לעבודה. אדם מתאהב בתוכו התאווה. התאווה ידוע, אחד הדברים שכולם מתמודדים איתם בדור שלנו. אז רבי נתן מלמד אותנו. ודאי שאדם משתדל תמיד להתנהג בצניעות, שמירת עיניים, לא לדבר עם מי של, שלא צריך לדבר, ודאי שאדם צריך ללכת בדרך הזאת. אבל מצד שני, כשזה תוקף את האדם, אז רבנו, רבי נתן מגלים לנו, העניין של המחאה, העניין של הרצונות, העניין של תפילה, לדעת, זה פועל, זה מתקן הרבה מאוד. כשאדם עושה מחאה, זה מתקן הרבה מאוד. אז בכל דבר ודבר יש לנו מה לעשות, יש לנו עבודה, יש לנו סדר עבודה על זה, וכמובן צריך לבדוק כל דבר לגופו. אחרי שאדם עושה מסירות נפש אמיתית ומשתדל מאוד, זה בעל התניא אומר, לא יחידי, אבל מאוד מחדד את זה, בעל התניא, אז הוא אומר בעל התניא, שמה יהיה השלב האחרון של התשובה? שאדם יראה שהוא בשום פנים ואופן לא יכול לתקן. אחרי שאדם יעשה מסירות נפש גדולה לתקן, אדם יגיע למקום כזה שיראה בשום פנים ואופן אני לא יכול לתקן. במקרה הטוב, אז לא שאדם עושה משהו עם הדברים הלא טובים שיש בתוכו, אבל לעקור את זה מתוך הלב, זה הוא, האדם יראה שהוא לא יכול בשום פנים ואופן. ואז האדם בעצם מגיע למקום שנקרא שאדם חסר אונים שמה. שמה זה הבחינה של החוסר אונים. לכל אחד מאיתנו בהכרח יש דברים שאנחנו חסרי אונים בהם. אצל אדם אחד יכול להיות זה הקפדה, קנאה, כבוד, התאווה הידועה. האמת שבדור שלנו, וכנראה שאנחנו נשמות כל כך צדיקות, כל כך גבוהות, נתנו לנו את הכל בבטלה. אנחנו כמעט בכל תחום שאנחנו רק נוגעים בו, אנחנו חסרי, מזהים את החוסר אונים שלנו. האדמו"ר אמר לי, שזה סימן שסומכים. אמר לי, אם נותנים לאדם עבודה קשה, סימן שסומכים עליו. בפרי הארץ, פרשת משפטים, הוא אומר שמה, אומר, זה נקודה מאוד נורא, הוא אומר, אתה רואה בן אדם שנמצא ממש בתוך הקליפות, ככה קודם שם, ממש נמצא בתוך הקליפות, עם עבירות עם הכל, הוא אומר, תיזהר, ככה הוא אומר שם, זה תיזהר, אל תסתכל על בעין גבוהה, תיזהר לשפוט אותו לחומרה, למה? הוא אומר, תדע לך, למה הוא בקליפות ואתה לא? כי יודעים משמיים שאם היו שמים אותך שמה, היית עושה פי 100 עבירות ממנו, ככה בפרי הארץ. אז זה שמוגם, זה לפעמים צריך לדעת, גם אם מורידים בן אדם, זה סימן שיש לו עבודה קשה. אבל החוסר עונים, זאת אומרת, השלב הפנימי זה לפני שאדם נכנס לפנימיות הדבר, זה אדם מזהה בתוכו את החוסר עונים. אדם רואה, אני לא יכול בשום פנים באופן להתמודד עם זה. כמו שאמרנו, שאנחנו לא מתכוונים דווקא שזה יש עבירות, אלא לעקור את השורש הפנימי של היצר הרע, אם זה מידות, אם זה תאוות, אדם מגיע למקום, הוא רואה, אני לא יכול בשום פנים ואופן, חסר אונים. אז אם אדם חסר אונים, אז מה אדם יעשה? אז אם הוא חסר אונים, הוא חסר אונים. אז מה רוצים שיעשה? אז צריך לדעת שעיקר התשובה זה בזמן החוסר אונים. איזה תשובה יש בזמן החוסר אונים? אז רבנו אמר, אם מישהו זוכר איפה זה כתוב, אז תזכירו לי. רבנו אמר שיש עניין גדול ומצווה גדולה להיות בייאוש. רבנו מאוד דיבר בשבח מעלת הייאוש. מי שזוכר איפה זה כתוב, אז אמרו לי, אתה נפלת על הראש? רבנו דיבר הכי הרבה בגנות הייאוש. מה אמר? איך אתה אומר זה? איך אתה אומר שרבנו אמר שזה מצווה גדולה להיות בייאוש? אמרתי לו, תראה, אני זוכר שזה כתוב. אז אמר לי, תראה לי איפה זה כתוב. לא זכרתי. אבל אני אראה לך מה שרבנו אומר. רבנו אומר שייאוש זה הקליפה הכי גדולה, אבל בתוך דברי רבנו יש תמון גם שהייאוש זה גם המדרגה הכי גבוהה בקדושה. זה מה שנקרא ייאוש דקדושה. יש ייאוש דקדושה. מה זה ייאוש דקדושה? הייאוש דקדושה זה העבודה בזמן החוסר אונים. מה הכוונה? לבוא להגיד לקדוש ברוך הוא, בורא עולם,
התייאשתי. אני בשום פנים ואופן לא יכול לתקן את זה. ממני התייאשתי, ממך לא התייאשתי. זה מיד הופך את הייאוש לייאוש לקדושה. כשאדם בא לבורא עולם, ואומר לו, אני מאמין באמונה שלמה, של זה שאתה כל יכול ויכול לעזור לי, זה ברור, בראת את כל העולם. אז בראת 10,000 מיליארד גלקסיות, זה בטח שאתה יכול לעזור לי. אבל האמונה בייאוש לקדושה, מה זה האמונה? אתה רוצה ואתה תעזור לי. זאת אומרת, האמונה זה לא שהוא יכול, יכול זה, כל אחד מבין שהוא יכול, הוא כל יכול. זה לא חידוש גדול להבין שהוא יכול, הוא יכול זה, לעזור לי, לצאת מכל הרע. הקדוש ברוך הוא ברגע יכול, יכול להפוך אותנו למלאכים. הבירור של האמונה בייאוש לקדושה זה להגיד לבורא עולם, בורא עולם. אני כבר הגעתי למקום שאני רואה, אני לעצמי לא יכול לעזור. אני לא יכול לצאת מהמקום הזה, בורא עולם. אני מאמין באמונה שלמה שאתה יכול לעזור לי, ואתה רוצה לעזור לי, ואתה תעזור לי. אם אדם כל יום משיב את זה ללב, או כל פעם שהוא נתקל עם זה, לפחות לפעמיים שלוש בשבוע, אומר בורא עולם, אני במצב נורא, אתה תעזור לי, ואתה רוצה לעזור לי, ואני אומר לך, ולגלות את הדעת, לא רק שאתה רוצה לעזור לי, אני בטוח שאתה גם תעזור לי. ברגע שאדם הולך עם הנקודה הזאת, זה נקרא תשובה על החוסר אונים. על הזמנים, על המצבים של החוסר אונים, ברגע שאדם אומר את הנקודה הזאת, אז נשלמת אצל האדם התשובה. זה נקרא תשובה שלמה. המהלך של הייאוש בקדושה, שאני מיואש מעצמי, ואני לא מיואש ממך, ואני יודע שבוודאי אתה תעזור לי, כשאדם הולך עם הנקודה הזאת, פה בעצם אדם משלים את התשובה שלו. ואז בורא עולם עוזר לאדם, ואז לכאורה, אז מי חזר בתשובה על בשלמות? מי ישלים את כל התשובה, לכאורה? אז בפשטות, הקדוש ברוך הוא ישלים את זה. אבל הקדוש ברוך הוא אומר, נכון, אני עשיתי את זה. אני לקחתי מכם את היצרה, אני מחשיב לכם את זה, כאילו אתם תיקנתם את זה בשלמות. אחד המקומות שאנחנו מוצאים סימן לדבר, יותר מסימן אפילו, רמז לדבר, זה בספירת העומר. בספירת העומר כתוב בתורה, וספרתם לכם אחת השבת 50 יום, תספרו. כמה כתוב בתורה שצריך לספור בספירת העומר? פסוק מפורש, לא משנה, לא דרש, לא קבלה, פסוק מפורש. כמה ימים כתוב בתורה שצריך לספור בספירת העומר? כתוב בתורה, תספרו 50 יום, זה כתוב מפורש בתורה. הרב פעם אמר, אומר, רק בשובו בנים סופרים 50 יום, הוא אומר, אבל כל קהילות ישראל סופרים 49 יום. הוא אומר, אני לא מבין איך שובו בנים, הולכים נגד כל ישראל, כל היהדות, כל הדורות, תמיד סופרו 49 יום. מה פתאום זה, בשובו בנים סופרים 50 יום. מה, בגלל שכתוב בפסוק, אז תבינו שאתם טעיתם בהבנה של הפסוק. טוב, זה בבדיחות הרב אמר. אבל מה, באמת, שאלה באמת שאלה. אם אנחנו יודעים שמצוות ספירת העומר זה 49 יום, למה כתוב בתורה תספרו 50 יום? התורה, לתורה קשה היה לכתוב תספרו 49 יום, מה הבעיה? העומק של הדבר הזה, זה 50 שערי קדושה, 50 שערי תשובה. 49 באמת תלויים בנו, זה העבודה שלנו. 49 שערי, ימי ספירת העומר זה כנגד 49 שערי תשובה וקדושה. זה העבודה שלנו, לכן התורה באמת הלכה למעשה, אנחנו צריכים לספור. זה כנגד העבודה שאנחנו צריכים לעשות בעולם הזה. אבל השער החמישים זה הבחינה שאדם לא יכול להתמודד איתה. זה להוציא ולעקור את השורש של היצרה מתוכנו, האדם לא יכול. ואז זה השם האדם, לעבור מ-49 ל-50, זה לתקן בשלמות, לא בכוחותיו של האדם. ואז יש את העבודה של החוסר אונים, ייאוש דקדושה. ואדם צריך להגיד לבורא עולם, בורא עולם, אני לא יכול, אתה יכול. ואז הקדוש ברוך הוא עוזר לנו, אז מה כתוב בתורה תספרו 50 יום? הקדוש ברוך הוא אומר, תדעו לכם, אם אתם ככה תעשו את העבודה, אני מחשיב לכם את כל החמישים על העבודה שלכם. זה העומק של הדבר, תספרו 50 יום. שגם את היום החמישי והשאר החמישים שבקדושה ובתשובה, הקדוש ברוך הוא אומר לנו, תדעו לכם, בסופו של דבר זה ייחשב עליכם, שאתם עשיתם את העבודה הזאת. אז זה למעשה הימים של שלושת השבועות בין המצרים, זה ימים שמצד אחד, זה עיקר הימים של, זה ימים גדולים מאוד בשנה של תשובה. באיזה בחינה? הדין עוזר לנו לראות איפה אנחנו באמת מונחים. זה הימי דין, שאדם הולך לעשות התבודדות, חשבון הנפש, רוצה לתקן, הדין הוא שהקדוש ברוך הוא עוזר לנו לראות איפה אנחנו אוחזים, והחסד הפנימי זה, שאדם מתחבר איתו, שהקדוש ברוך הוא אומר, תעשה תשובה ואני אתקן אותך, אני אעזור לך. זה הפנימיות של החסד בתוך הימי דין. אז גם הדין לטובה וגם החסד לטובה.
כי הדין זה סייעתא דשמיא לראות איפה אנחנו אוחזים. והחסד שהקדוש ברוך הוא נותן לנו את המאיר בתוכנו, אל תפחדו, תדעו לכם, אתם יכולים לתקן את מה שצריך לתקן, ואני אעזור לכם. זה המהות של הימים האלה. אבל ברגע שאדם זוכה לעשות תשובה שלמה, תשובה שלמה זה השער החמישים, זה למעשה, התשובה השלמה זה הבחינה שאדם מגיע לחוסר אונים, מזהה אותו ועושה את העבודה של הייאוש בקדושה. ברור להם, אני לא יכול, אתה יכול, ואתה רוצה לעזור לי ואתה תעזור לי. ואני לא מתייאש ואני לא נכנס לעצבות. וגם לשים לב, לא להקפיד על הקדוש ברוך הוא, למה הוריד אותי למקום כזה. ברור להם, יש לו את החשבונות שלו. למה הוריד אותנו? זה למעשה התשובה השלמה. זה הבחינה של התשובה השלמה. ברגע שאדם עושה תשובה שלמה, אדם זוכה להעיר ולזכות את כל עם ישראל. זה לדעת. אז יש דין הרבות. דין הרבות זה האדם מאיר, כשאדם זוכה להגיע לתשובה שלמה, הוא מאיר לכל הנשמות של עם ישראל. הוא יכול לזכות את כל עם ישראל בבחינה הזאת. ניתן דוגמה לדבר. אני לא זוכר אם שבוע שעבר, דיברנו על העניין של פנחס שבוע שעבר, אני לא זוכר מה... לא היה שיעור, אז לא דיברנו. אז נגיד את זה קצת בקצרה, כי יש בזה עריכות. בפרשת פנחס, וזה קשור גם לפרשה של השבוע, מתות, כתוב שבשעה שהיה כל המעשה עם זמרי בן סלול וכוסבי, וזמרי בן סלול הביא את המדיינית לאוהל מועד, שאל את משה רבנו, מותרת לי, לא מותרת לי. אז ידוע, רש"י מביא זה מדרש, שמרוב הצער, אתה יודעת, זמרי בן סלול היה אחד האנשים הכי גדולים בעם ישראל. הוא היה נשיא שבט מיציאת מצרים, במתן תורה, וכתוב שהנשיאים היו מאוד גבוהים. אז זמרי בן סלול היה מאוד מאוד, אדם מאוד גבוה. לכן היה צער מאוד גדול. משה והזקנים, מרוב צער על המקרה, ישבו ובחו ושכחו מה לעשות פה. מהצער, הם שכחו את ההלכה. נזכר פנחס, ואמר למשה, משה, שירדת מהר סיני, לימדת אותנו, הבועל הרמית קנאים פוגעים בו, אמר לו, אתה נזכרת בהלכה, אתה תפעל את זה. אז על זה הגמרא אומרת, יבוא פנחס ויטול את שכרו. מה הכוונה יבוא פנחס ויטול את שכרו? מה הוא עשה? קודם כל, יש פה שכר. חז"ל אומרים, הוא מקבל שכר. אז מה הוא עשה שהוא מקבל שכר? קודם כל, מה השכר שהוא קיבל, ומה עשה פנחס כדי לקבל את השכר הזה? בשטות. אז בספר פרי הארץ, רבי צדוק, ועוד קצת כותבים את הנקודה הזאת, שעצם השכר זה מה שכולם שכחו, מה לעשות, והוא נזכר, והוא עשה את המעשה בקנו את קינתי, כל זה השכר של פנחס. זאת אומרת, עצם העובדה שהוא נזכר זה השכר שהוא קיבל. אז אם הוא קיבל שכר, אדם מקבל על משהו שהוא עשה. מה עשה פנחס שאף אחד לא עשה? רק פנחס עשה את המעשה הזה. מה הוא עשה פנחס שעשה, שזכה לעשות את המעשה הזה, פנחס? אז כתוב בפרי הארץ, בצד הגבוהות, עוד ספרים כתובים דבר נורא מאוד. מה המעשה של פנחס, שפנחס זכה לשכר הזה? כתוב שפנחס, אם נזכור מה המקור, מה המשפחה, המשפחולוגיה של פנחס, כתוב, הוא הבן של אלעזר, בן אהרון הכהן, הוא הנכד של אהרון הכהן. אז אנחנו יודעים, משפחת הלווים, שבט הלווים, משפחת הכהנים. אבל כתוב שויקח אלעזר לא לאישה מבנות פוטיאל. רש"י שם מביא, מי זה פוטיאל? זה כתוב שאשתו של אלעזר, שבעצם אימא של פנחס, היא הייתה מבנות פוטיאל. מי זה פוטיאל? אז חז"ל אומרים, מצד אחד יוסף, מצד אחד יתרו. זאת אומרת, אימא של אלעזר, היא הייתה למעשה, היא הייתה הבת של יתרו. זאת אומרת, פנחס הוא בעצם נכד של יתרו. מצד אחד, זאת אומרת, חז"ל לא קבעו לנו. או שאימא של פנחס הייתה הבת של יתרו, או שאבא שלה היה, ואז היא בכל מקרה, אימא של... סליחה, לא נסבך את זה. היא הייתה או הבת או הנכדה של יתרו. לא משנה, יש שם כמה חשבונות, כי החז"ל לא אמרו במפורש. אז או שהיא הייתה הבת של יתרו, או שהיא הייתה נכדה של יתרו.
אמא של אלעזר. זאת אומרת שבעצם, אמא של פנחס. זאת אומרת שפנחס בעצם, מצד אמא שלו, מה השורש שלו? במדיין. במדיין. אומר רבי צדוק, רב פרי ארץ, אומרים דבר נורא. אומר, כל אדם מטבעו נמשך אחרי שורשו. אתה, יש, אנחנו לא יודעים, אבל אדם תמיד נמשך, השורש של האדם תמיד מניע את האדם, לטוב ולמוטב, לכל הצדדים. מכיוון שהיה לו צד, היה לו צד במדיין, לפנחס, אז אומר פרי ארץ, רבי צדוק אומרים, שהיה לו משיכה מקדמה דנה לבנות מדיין. הוא תמיד הרגיש שיש לו נטייה. ודאי שפנחס צדיק יסוד עולם, הוא לא, חלילה לא עשה שום עבירה, אבל הוא עשה איזו התבודדות, כי הוא זיהה בתוכו את הנטייה לבנות מדיין, פנחס. ואז פנחס עשה תשובה שלמה על בנות מדיין. פנחס היה מיוצא מצרים, הוא נולד במצרים, פנחס. זאת אומרת שהמעשה היה בשנה 40, אז הוא כבר היה ודאי למעלה מגיל 40. פנחס. וכל השנים האלה פנחס עשה תשובה, על מה הוא עשה תשובה? לא על עבירה, על הנטייה הדקה שהוא הרגיש בתוכו לבחינה שנקראת בנות מדיין, על זה הוא עשה תשובה עצומה. עד שהוא עשה תשובה שלמה. פנחס עשה תשובה שלמה על הנקודה הזאת, על הנקודה של בנות מדיין, זיהה את החוסר אונים, מה שדיברנו קודם, ועשה את העבודה של יוש די קדושה, עד שזכה לתקן את זה בשלמות, בשלמות את הנקודה הזאת. ברגע שפנחס זכה לתקן את זה בשלמות, זה השכר שהגיע לו, שאפילו משה, אפילו משה רבנו שכח את ההלכה, ואביו של פנחס, אלעזר, וכל השבעים זקנים שהיו, כולם שכחו. למה שכחו? משמיים הם שכחו. כי מי ראוי לעשות את המעשה בקנו את קינתי? רק פנחס. למה הוא זכה? כי הוא בעל תשובה שלם. בגלל שהוא בעל תשובה שלם על הנקודה הזאת, לכן הוא זכה לעשות את, את המעשה הזה. ולעתיד לבוא, תורה כ"ב בליקוטי מוהר"ן, חותם בתוך חותם. אז רבנו אומר, ולעתיד לבוא שיהיה תשובה שלמה בעם ישראל, מה יתברר אז לכולם, בכלליות אז, מה יתברר לכולם? שכל העבירות של עם ישראל זה היה כולם זכויות. רבנו כותב שם, בחותם בתוך חותם, ביום ההוא יבוקש אבון ישראל ואיננו, אז רבנו אומר, מי יבקש את אבון ישראל? ביום ההוא מי יבקש את אבון ישראל? רבנו אומר, אנחנו נבקש. אנחנו, למה? אז רבנו מסביר את זה, אומר, נראה איך כל האבונות מתהפכים להיות זכויות, ומכל הזכויות האלה נשים מדרגות וגילויים של תורה, אז עם ישראל ישמע, זהו, אתם בסדר, אין לכם יותר אבונות. רגע, רגע, חכו, נגיד לבית דין שבאללה, חכו, אנחנו הולכים לחפש עוד אבונות כדי לעשות מהם תורה, לקבל עוד זכויות. אז רבנו אומר, יגידו, זהו, בינינו, נגמרו האבונות. זאת אומרת, שהמדרגה הזאת, שהאבונות מתהפכים להיות זכויות, שזה בחינת התשובה של פנחס, התשובה של השלמה, של חוסר אונים, זה התשובה הזאת, זה בעצם כבר מדרגת הגאולה. הבחינה הזאת זה כבר שייך לגאולה. רק באופן פרטי, אם אדם עושה תשובה שלמה, הוא יכול לזכות כבר להיות בבחינת הגאולה. כמה פנחס זכה להיות שלם בדבר הזה, אנחנו רואים בקנו את קינתי. אבל נשים לב לדבר מעניין. הרי ידוע שחז"ל, רבנו ארי, אתם יודעים, בשאר הגלגולים זה כתוב. מי זה פנחס? פנחס הוא? אליהו. פנחס זה אליהו. ואליהו, מה התפקיד של אליהו? לבשר את הגאולה. למה הוא מבשר את הגאולה? כי הוא פעל בתשובה שלו כבר את אור הגאולה. לכן, את הגאולה הפרטית שלך כבר זכית לפעול. עכשיו אתה גם תזכה להיות זה שיבשר ולהניע את כל עם ישראל לגאולה. המעניין שהבני שכר אומר, ממתי זה כבר בתוכנית הבריאה? יש למעלה תוכנית מסודרת, אומר מבראשית. איך אומרים שזה מבראשית? הוא מביא בפרקי היכלות של רבי ישמעאל כהן גדול, כתוב שמות של משיח בן דוד ומשיח בן יוסף. משיח בן דוד זה נקרא מנחם בן חושיאל. נחמיה. רגע, אמרנו נחמיה בן חושיאל. נחמיה בן חושיאל ועמיאל בן מנחם. או מנחם בן עמיאל או עמיאל בן... מה? מנחם בן עמיאל. זה השמות של... מנחם בן עמיאל זה משיח בן דוד. נחמיה בן חושיאל זה... משיח בן יוסף, אז אומר, זה הבני שכר, על חודש תמוז, אז אומר הבני שכר, אם תעשה גימטריה, נחמיה בן חושיאל, מנחם בן עמיאל, אליהו, כל זה בראשית בדיוק. אומר, כבר מבראשית, שלושת השמות האלה כתובים שיפעלו את כל הגאולה. המבשר של הגאולה זה אליהו הנביא. למה? כי אליהו, שהוא פנחס,
התשובה שהוא עשה על אותה נטייה שהייתה לו, זה תשובה שלמה כזאת שהאבונות מתהפכים להיות זכויות. לכן הוא כבר מבחינת הגאולה, לכן הוא מבשר את הגאולה. יש... משרק חפשני. יש... יש נקודה, נקודה, יש מדרש פליאה, לפני כמה שנים הזכרנו את המדרש הזה, הוא מובא בספר שנקרא גליה רזה. גליה רזה, יש גליה רזיה ויש גליה רזה, זה לא אותו ספר. גליה רזה, רזיה זה של בעל הרוקח. גליה רזה זה ספר שכתוב שם במחבר רבי אברהם תלמיד הארי. ויש שם חידושים נוראים מאוד בספר הזה, גליה רזה. ושם הוא מספר, מביא שם דבר מעניין מאוד, הוא אומר שבשעה שמשה רבנו היה במרום, עלה לקבל את התורה, המלאכים באו ולמדו את משה רבנו תורה. כל אחד נתן לו מתנות. לקחת מתנות באדם, זה החידושי תורה שהמלאכים גילו למשה רבנו. אחד, הוא כותב איזה מלאך, זה גם, הוא אומר את השם של המלאך, הוא אומר שהמלאך הזה לימד את משה רבנו כלל ויסוד גדול. אמר לו, ברגע שאתם יוצאים למלחמה כנגד איזושהי אומה, תעמיד בראש הצבא שנלחם כנגד אומה, מישהו שיש לו קשר וחיבור עם אותו האומה. כך המלאך אמר לו. אז אומר, בספר גליה רזה אמר, אז כשמשה רבנו שמע מהקדוש ברוך הוא, שהוא ציווה עליו צרור את המדיינים, פרשת השבוע, ואת מה שעשו לכם בנוכליהם, אז משה רבנו העמיד בראש הצבא את פנחס. לא רק בגלל שהוא עשה את בנקום את נקמתי, אלא משה רבנו העמיד את פנחס בראש הצבא לפי העצה שהמלאך לימד אותו, לפי הכלל שהמלאך לימד אותו. יש לך מלחמה עם אומה מסוימת, תעמיד בראש הצבא את מי ששייך לאומה הזאת. ואז הוא שלח את פנחס בראש הצבא, בראש הצבא. אז זה, כך כותב בספר גליה רזה. ואז הוא מביא, הוא אומר, שבשעה שעם ישראל יצאו למלחמה כנגד מדיין, בא סמך מהם לבית דין של מעלה. ואמר, וטען טענה. הסמך מהם טען טענה בבית דין של מעלה. אומר לו, ככה כתוב שם, אומר, אני נבראתי בשביל להחתיא את עם ישראל, זה התפקיד שלי. אני מלאך, זה לא, בורא עולם אמר לי, העבודה שלך, זה להחתיא את עם ישראל. ושלחתי במסירות נפש את בנותיי, הכוונה לבנות מדיין ובנות מואב, להחתיא את עם ישראל, והצלחתי בזה. זאת אומרת, זה התפקיד שלי, והצלחתי בזה. ועכשיו מענישים אותי ונותנים שכר טוב לישראל? תהפוך, תעניש את ישראל ותן לנו שכר טוב. זה טענה שהסמך מהם טוען בבית דין של מעלה. אמר לו הקדוש ברוך הוא לסמך מהם, מי עומד בראש צבא ישראל? אמר לו פנחס. אמר לו הקדוש ברוך הוא שואל את הסמך מהם, פנחס, מאיפה הוא בא? מה המקור שלו? אמר לו ממדיין. אז אמר לו הקדוש ברוך הוא לסמך מהם, אם כן, זה בעיה של מדיין במדיין, ויצא הסמך מהם בבושת פנים מהבית דין של מעלה. עכשיו, אם נתבונן בזה, זה נראה מאוד מאוד תמוע. איזה תשובה הקדוש ברוך הוא אמר לסמך מהם? הרי אם נהיה אמיתיים, הוא לא טוען טענה, צודק את הסמך מהם? הוא צודק. הוא אומר, אותי ברור בשלחתי את עם ישראל, זה השליחות שלי. הצלחתי, וזה מעניין שהוא כותב שם, ושלחתי את בנותיי במסירות נפש להחתי את עם ישראל. הצלחתי, תנו לי שכר, מה אתם מענישים את העם שלי? מדיין, זה היה אחד העמים שלו, מה אתם מענישים אותם? אז לא, הטענה צודקת. אז מה התשובה שהקדוש ברוך הוא אומר לסמך מהם? מה זה נראה? זה נראה כאילו כמעט מילתא דבדיחותא. מה זאת אומרת? בגלל שפנחס בא במדיין, זה נקרא בעיה פנימית של מדיין במדיין? מה, איזה תשובה? זה ודאי שזה לא יכול להיות כך. ודאי שצריך להיות איזה עומק בדבר הזה. אבל ראיתי דבר נורא מה שכתוב פה, מה שבעצם הקדוש ברוך הוא אמר לו. הוא אמר לו, הקדוש ברוך הוא אמר לסמך מהם, מי עומד בראש הצבא? מי שבא ממדיין. מה זה מדיין במדיין? זה מי הצדיק שתיקן לגמרי את קליפת מדיין בתוכו, הוא מבטל לגמרי את הכתרוג של מדיין. זה הכוונה סכסוך של מדיין במדיין. הסכסוך של מדיין במדיין זה הכוונה, יש צדיק אחד בעם ישראל שתיקן לגמרי את קליפת מדיין בשלמות, עשה תשובה שלמה, הוא זה שבעצם מבטל את כל הכתרוג שבא מצד אומה. זאת אומרת, ברגע שאדם עושה תשובה שלמה על פגם מסוים, על עניין מסוים, ויש אומה או כתרוג מאותו מקום, הוא עומד כתריס, הוא חומה על כל עם ישראל, להגן על כל עם ישראל מפני הכתרוג הזה.
זה עומק הדבר, מה שהקדוש ברוך הוא אמר לסמך מם. שפנחס תיקן, הוא בא ממדיין הכוונה, הוא תיקן לגמרי את קליפת מדיין, לכן הוא מגן לגמרי על עם ישראל. זה הבחינה של, בסמך מם שהבין את הטענה, יצא בבושת, כי פנחס ביטל את הקטרוג שלו, ביטל את הקטרוג שלו בשורש. אבל פה צריך להתבונן קצת להבין, באמת למה פנחס ביטל לגמרי את הקטרוג. זה שפנחס עצמו, צדיק כזה קדוש ונורא, ודאי שזה הכל אמת. אבל עם ישראל חטו, אז מה, אדם אחד עשה תשובה שלמה, הוא מגן על כל עם ישראל? דבר ראשון שאנחנו רואים מהמדרש הזה, כן, הוא מגן על כל עם ישראל. קודם כל הוא מגן. אז אני להבין למה, למה הוא מגן על כל עם ישראל? יש שתי הסתכלויות, שתי התבוננויות, למה הוא באמת יכול להגן על כל עם ישראל. דבר ראשון, בפשטות, יש יסוד גדול מאוד, כולנו מכירים את זה, כל ישראל ערבים זה לזה. זאת אומרת, דין ערבות, מפה אנחנו לומדים מה זה דין ערבות, עד כמה הוא עוצמתי דין ערבות, שאם יש אחד, יהודי אחד, שעשה תשובה שלמה, על כל עם ישראל הוא מגן בתשובה שלו, בנקודה הזאת. זה מדין ערבות. אמרנו קצת להביא ראיה לדבר הזה. אם אתם זוכרים, לפני כמה חודשים הזכרנו דין ערבות, אבל בכיוון אחר. המשנה ברורה בהלכות ברכות, אני לא זוכר, זה רשוד א', באזור הזה שם, המשנה ברורה שואל שאלה, הוא שואל שאלה המשנה ברורה. הוא אומר, יהודי אבא עושה קידוש, הוא מוציא את כל בני הבית ידי חובת קידוש, מעשים שבכל שבת, ברוך השם, כל שבת זה אבא מוציא. אבל אם היה מקרה, אבא לפני זה, לפעמים יש זה, בירושלים אני נתקל בזה, לפעמים האבא, לפני שהוא בא למשפחה שלו, הולך להורים שלו, למבוגרים, האמא עושה לה קידוש. הוא כבר עשה קידוש, הוא כבר יצא ידי חובת קידוש. הוא כבר עשה קידוש, אכל שם מזונות, או מה שלא היה. אחר כך, אחרי כל זה, הוא בא הביתה לעשות קידוש בבית. הוא כרגע כבר מחויב בקידוש או לא מחויב בקידוש? הוא לא מחויב, הוא עשה קידוש, אז הוא לא מחויב בקידוש. אבל שואל המשנה ברורה, הלכה למעשה, הוא יכול לעשות קידוש לבני ביתו ולהוציא אותם ידי חובה. שואל המשנה ברורה, איך יכול להיות? הוא לא כרגע לא מחויב במצוות קידוש. מי שלא מחויב, איך הוא יכול להוציא את מי שכן מחויב? שאלה ידועה של הפוסקים. אומר המשנה ברורה, חידוש נורא מאוד, אומר המשנה ברורה. אומר המשנה ברורה, אם יש יהודי אחד בעולם שעוד לא עשה קידוש היום, אף יהודי בעולם לא יצא ידי חובת קידוש בשלמות. כולנו נקראים עדיין חסרים בזה. זה לא נקרא שיצאנו ידי חובה. מדוע? כי כל ישראל ערבים זה לזה, ויש אחד, יהודי אחד שלא עשה קידוש, אף אחד מאיתנו עוד לא עשה קידוש בשלמות. ויש בחינה שאנחנו נקראים חייבים. ולכן, מכוח זה, אנחנו יכולים לעשות קידוש לבני הבית ולהוציא אותם ידי חובה. אז זה כשיהודי לא עשה מצווה, תראו עד כמה זה פועל, שלהלכה למעשה. זה נותן לנו את היכולת, את התוקף ההלכתי לעשות קידוש ולהוציא את כולם. וזה בכל מצווה ומצווה. אדם שמע תקיעת שופר, הוא הולך להוציא עכשיו אחרים ידי חובת תקיעת שופר, הוא יכול להתכולל ולהוציא אותם ידי חובה. אם זה במידה שאדם לא עשה קידוש, הוא עדיין, הוא מחייב את כל עם ישראל, מידה טובה מרובה פי 500. אז אם צדיק עשה תשובה בשלמות, עד כמה הוא מאיר בכל נשמות ישראל את התשובה שלו, את התשובה השלמה שלו, בבחינה הזאת. זה הבנה אחת מה הכוח שהיה לפנחס להגן על כל עם ישראל, וכל צדיק אמיתי להגן על כל עם ישראל. יש בזה עוד נקודת התבוננות, באותו עניין, וקצת יותר בעומק של הדבר. אמרנו שמהי התשובה השלמה בעצם? מה זה הבחינה של תשובה שלמה? יש הבדל בין 49 שערי תשובה ל-50 שערי תשובה. השלמות זה שהצדיק, הבעל תשובה מזהה, שבעצם אני חסר אונים. אני חסר אונים, ואם הבורא עולם, אם אתה לא תתקן אותי, אני לא יכול לתקן אותי, ואז האדם עושה את העבודה של החוסר אונים. כשאדם מגלה את זה, מה הוא עוד מגלה בעצם? חוץ ממה שהוא מגלה בעצמו שהוא חסר אונים, מה הוא עוד מגלה? כל עם ישראל חסר אונים. הוא לא מגלה רק על עצמו שהוא חסר אונים. וזה עומק הערבות וההגנה שהוא מגן. כי הצדיק הזה יכול לבוא ולהגיד לקדוש ברוך הוא בורא עולם. לא רק אני חסר אונים, אני זיהיתי. הם עדיין לא זיהו שהם חסרי אונים. אבל אז הוא יכול להמליץ וללמד זכות על כל עם ישראל, שבאמת כל עם ישראל חסרי אונים. והקדוש ברוך הוא מקבל את הטענה הזאת. אם אתה זכית, אומר לפנחס, אם אתה זכית להשיג בשלמות שאתה חסר אונים, אתה יכול להגיד על כל עם ישראל ואני אתקבל את זה. ולכן זה מאוד מעניין לראות את הנקודה הזאת,
שזה היה לימוד הזכות, זה בעצם עומק התשובה של פנח, של הקדוש ברוך הוא לסמך מהם. הוא אמר, פנחס מגן על כל עם ישראל. הוא, מה זה סכסוך של מדיין במדיין? סכסוך של הצדיק שתיקן לגמרי את קליפת מדיין עם קליפת מדיין עצמה. ואז זה מתבטל כל הכתרוג. קצת חיזוק להתבוננות הזאת, זה שבגמרא, במסכת ברכות, בדף למד ב', כתוב שהקדוש אליהו הנביא, אליהו, זה פנחס. אז זה הצדיק שתיקן את זה בשלמות. אז בגמרא שם כתוב שבקרמל היה כתרוג גדול מאוד על עם ישראל, עובדי עבודה זרה. ורואים גם שאליהו הנביא גם בא ואמר על עם ישראל, עד מתי תפסחו על שתי הסעיפים? אתם רוצים ללכת לעבוד את הקדוש ברוך הוא, תעבדו אותו. אתם רוצים לעבוד את הבעל? תעבדו את הבעל. מה אתם רוצים? אתם רוצים, היום, מה זה, מה אליהו הנביא אז אמר? אליהו הנביא אמר, או שאתה אוכל ספר תהילים ביד ותיקון הכללי כל היום, או שאתה הולך עם אייפון ביד, תחליט, מה, לזה, לאיזה צד אתה נוטה. אליהו הנביא הוכיח אותם. אבל כשאליהו הנביא בא והתפלל לפני הקדוש ברוך הוא על עם ישראל, מה אמר לקדוש ברוך הוא? אמר לקדוש ברוך הוא, הגמרא במסכת ברכות, דף למד ב', בסוף למד א' ותחילת למד ב', אומרת שם הגמרא, אמר לקדוש ברוך הוא, בורא עולם, אתה יודע למה הם בולבלים? אתה יודע למה הם בולבלים? אתה סיבות את ליבם אחורנית. זאת אומרת, למה אליהו הנביא יכול להגיד את זה לקדוש ברוך הוא? כי הוא זיהה בתוכו את החוסר אונים, והוא ראה את השורש של התשובה, את השורש של התיקון, איך שבתוך הפנימיות בורא עולם נתה את זה בתוכנו. לכן אליהו הנביא יכול להגיד לקדוש ברוך הוא, אתה סיבות את ליבם אחורנית. מה אומרת הגמרא? מניין שהודע הקדוש ברוך הוא לאליהו הנביא שנאמר באשר הראה אותי. ומיד מחל את זה לעם ישראל. אנחנו רואים שלאליהו הנביא יש את הכוח הזה, פנחס הוא אליהו, יש לו את הכוח הזה ללמד זכות על כל עם ישראל. הלכה למעשה, רק נגיד את זה לסיום, הלכה למעשה, היום יותר קל לנו לראות כמה אנחנו חסרי אונים. זה דור שיש לנו זכות לראות את החוסר אונים שלנו. אם אדם קצת מתבונן, לא צריך אפילו הרבה התבוננות, קצת אדם מתבונן בתוכו, הוא רואה... אם הקדוש ברוך הוא לא עוזר לי, אני לא שזה, לא שאני עושה עבירות, אני הולך להיות יצרד של כדור הארץ בעבירות. עם המוחיד שלי, אם הגויים היו יודעים מי אני, הם היו שאני מניע את כל העון שבעולם, שאני אבוא ללמד אותם איך, זה, איך לעשות עבירות. אם אדם, זה ידוע, הגויים הם לא חכמים, הם לא יודעים לחדש חידושים בעבירות. הם חייבים תמיד מוח יהודי שיעזור להם לחדש בשיגונות, בבלבולי העולם הזה. אז האדם רואה, אז איך, ברוך השם, איך אני לומד תורה? איך אני בכלל מתפלל? איך אני התקרבתי לצדיק? התקרבתי לרב? איך זה יכול להיות בכלל כל זה? נס גמור. זאת אומרת שבעצם הכל זה מתנת חינם. אם הקדוש ברוך הוא לא נותן לי במתנת חינם, ללמד זכות על כל עם ישראל, לדעת מה ההבדל בין יהודי שהוא ברוך השם צדיק, עובד השם, ברוך השם, דבר גדול, בדור, לבין אחד שהוא הכי, שנמצא עכשיו במקומות הכי משוגעים בדור, מה ההבדל ביני לבינו? מה ההבדל? מתנת חינם של הקדוש ברוך הוא. לי הוא נתן את המתנת חינם, לא עוד לא נתן את המתנת חינם. להגיד את זה לקדוש ברוך הוא, להגיד לקדוש ברוך הוא, בורא עולם, זה... החזרת אותי בתשובה, קירבת אותי אליך ולצדיקים האמיתיים ולתורה, במתנת חינם, לא מגיע לי. אני אומר, אני מעיד על עצמי, לא מגיע לי שום דבר. אני, לפני שכל אדם יגיד, כל אחד יגיד, לפני שקירבת אותי, אני הייתי בדיוק בתוכניות, אך איך בדיוק להחריב את כדור הארץ בשיגונות. אז אם אתה לא היית עוצר אותי, אני יודע למה החזרת אותי בתשובה לפני החילונים. למה? כי אם אני הייתי נשאר שם, אני לא כמוהם, הם עוד מתונים, אני הלכתי לשרוף את כדור הארץ. שאדם יגיד את זה לקדוש ברוך הוא. העניין הוא, הנקודה היא, לשים לב, שיש מלחמות, עם ישראל מתקרב לקדוש ברוך הוא, שחס ושלום יש אסונות, עם ישראל זה, אנחנו מאמינים בני מאמינים, אין כזה דבר, כל יהודי ירוץ לשם, ככל שהדין קשה, רצים לשם. להסביר, כביכול להסביר לקדוש ברוך הוא, שבאמת נכון שאפשר להחזיר את עם ישראל בדין קשה, אבל זה מיותר, חבל על הפצצות, סתם זה עולה הרבה כסף וזה משקיעים בזה כל כך הרבה. להגיד לקדוש ברוך הוא, חבל על הפצצות, במקום הטילים תשלח ניצוצות
של תשובה בתוך הלבבות של עם ישראל, ולהגיד לקדוש ברוך הוא, אתה יודע, בוא תבדוק, תראה, תראה איך שהם ירוצו אחריך, רק תאיר להם בתוך הלב. כל זה כמובן, אמרנו בלשון כזאת, אבל הכוונה להתפלל על עם ישראל, שהקדוש ברוך הוא יחזיר את כולנו בתשובה שלמה. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.